לקראת החורף ישנן מחלות עור שמחמירות, ועל תכשיר ותכשירים ושיטות שיכולות להקל נדבר עם פרופסור ארנון כהן, מומחה ברפואת עור. שלום פרופסור כהן. שלום. מה קורה לעור שלנו בחורף? העור שלנו קצת יותר מתייבש, בעיקר בגלל השימוש במזגנים, וכשעור יותר יבש הוא יותר מגרד. כשיותר מגרד פחות נעים לנו, וגם יש לא מעט מחלות עור שמחמירות, נגיד אטופיק דרמטיטיס או פסוריאזיס. זה מחלות שמראש מתבטאות בעור יבש, ובחורף זה עוד יותר יבש. עכשיו גם בחורף לפעמים היובש באוויר הוא יותר גדול מאשר הלחות שישנה בקיץ. נכון, יש פחות לחות. אז בואו נדבר על פסוריאזיס. מה גורם לפסוריאזיס באופן כללי? פסוריאזיס זה מחלה של מערכת החיסון. כמו שאני מסביר למטופלים שלי, מערכת החיסון עובדת קצת שונה, והפעילות יתר השונה הזאת של מערכת החיסון היא גורמת לשינוי הפעילות בתוך העור, וזה גורם להופעה של הפלקים הפסורטיים המאוד מאוד אופייניים שאנחנו מכירים במרפקים. כסופים כאלה, כסופים קסקסיים. אדום לבן עם קסקסת, והגבול שלהם מאוד חד, בניגוד לאקזמה שהיא לא מאוד מתוחמת, שם הגבול מאוד חד, בין הנגע של הפסוריאזיס לנגע של העור התקין. האבחון נעשה רק על סמך הבחנה קלינית וניסיון של הרופא? ב-99.9% מהמקרים זה הבחנה קלינית, במקרים עוד נדירים אנחנו עושים ביופסיה, אבל זה באמת עדיף להשאיר לשיקול הדעת של הרופא עור, לא לעשות סתם ביופסיות, אנחנו לא רוצים סתם לחתוך אנשים. מה דרכי הטיפול בפסוריאזיס? אז אנחנו מבדילים בין פסוריאזיס קשה לפסוריאזיס קל. בארץ יש משהו כמו 300,000 חולי פסוריאזיס, מתוכם אני מעריך ש250,000 זה פסוריאזיס קל, וזה מתבטא בקסקסים במרפקים. יש לנו תמונה שאנחנו יכולים לראות אותה עכשיו, יש לנו שקף שאתה יכול לראות, כן. 100%, איפה השקף? כן, נכון. אני רואה, זה דווקא פסוריאזיס לא כל כך קל, אבל כאן אנחנו יכולים לראות פסוריאזיס בכפות הידיים, אבל בואו נדבר על הפסוריאזיס הקל. הוא מתבטא בקסקסים, במרפקים, בברכיים, בקרקפת, והטיפול הוא בעיקר טיפול מקומי. יש לנו טיפול בסטרואידים מקומיים, זה לא מילה גסה, אנחנו משתמשים בסטרואידים מקומיים. חומצה סליצילית, תכשיר בשם קלציפוטריאן, זה נגזרת של ויטמין D, ויש תכשיר שמשלב ויטמין D וסטרואידים מקומיים, שהוא מוצלח מאוד, קוראים לזה קסמיול, עוד מעט זה יבוא בצורה של כסף. כן. אבל בעצם מה שחדש זה הנושא של טיפול בתכשירים במיקרוביוטיקה. זה כמו פרוביוטיקה, אבל לעור. בעצם... כלומר, יש מיקרוביוטיקה שזה פרוביוטיקה לעור. נכון, סוג של... נכון. זה חדש לחלוטין. תראה, אתה יודע, אני עושה כנסים לרופאי עור, לרופאי משפחה, לרופאי ילדים. ובמשך הכנסים פתאום אני נפגש בחברה שמייצרת תכשיר פרוביוטי או מיקרוביוטי לעור. בעצם מה זה המיקרוביום על העור שלנו, או העור והמעי? יש לנו אורגניזמים מסוגים שונים, חיידקים, וירוסים, פטריות על הגוף שלנו. זה הרבה, זה משהו... על הגוף ובגוף. על הגוף ובגוף. וכשניסו לחשב את המשקל, לכמת את המשקל, מסתבר זה 2-3 קילוגרם ממשקל הגוף שלנו, זה חיידקים. זה חיידקים, אז אתה יודע, יש בכלל שאלה פילוסופית. האם זה אני מי שאני, או אני וכל מה שאני נושא עימי? אז מסתבר שאנחנו זה החיידקים שבנו, כי אותם חיידקים, לפחות אלה שבמעי, יש להם גם השפעה על ההתנהגות ועל החשיבה ועל נטייה למזון ועל מצב הרוח, ואנחנו היום מכירים את כל ההשפעה ההורמונלית וההתנהגותית של החיידקים שנמצאים לנו במעיים. נכון, אז עכשיו הגיע גם תורו של העור. הם מצאו באיזה מחקר שהפרופיל של החיידקים שנמצאים על העור אצל חולי פסוריאזיס שונה מפרופיל של אנשים שאין להם פסוריאזיס. יש חיידק שנמצא על העור של אנשים בריאים, בלי פסוריאזיס, ואותו חיידק חסר על העור של חולי פסוריאזיס. אמרה חברה ישראלית, וזה, אתה יודע, זה כיף שאנחנו שומעים על... כחול לבן. כחול לבן, פיתוח תרופות, כן, יפה. הם אומרים, אתה יודע מה, בוא נמצא את החיידק הזה, נאפיין אותו, ובאמת הצליחו לזהות איזה זן מאוד ספציפי, שמו אותו בתור תרחיף עם בסיס שומני, העבירו את כל האישורים הנדרשים, רשמו את זה בתור, כאילו הרישום מסודר, התחילו לעשות מחקרים קליניים, ותשמע, אני חייב להגיד לך, אני עוד מעט 30 שנה רופא, תוצאות יפות מאוד, מפתיע. כלומר, המשחה הזאת או התרחיף הזה עשוי מחיידקים פרוביוטיים? מיקרוביוטים חיים בתוך תרחיף שומני. הם עורכים את התכשיר הזה פעמיים ביום במשך מספר שבועות ומספר חודשים.
עכשיו לקחו, עשו מחקר בפולין, 16 חולים, מחקר התחלתי בסיסי, לא מחקר, אתה יודע. הרבה מחקרים נעשים בפולין, כן. נכון, נכון. הייתי מאוד שמח להביא את המחקרים האלה אלינו, אבל... אוקיי. לקחו 16 חולים, עם פסוריאזיס קלים, אני לא מדבר עכשיו על החולים הקשים, אמרו לאנשים, בואו תמרחו את התכשיר פעמיים ביום במשך עד 16 שבועות. עכשיו מסתבר שכבר אחרי 4 שבועות, 8 שבועות, 16 שבועות, המצב של חלק מהחולים הזה ישתפר בצורה מאוד משמעותית. יתרה מזאת, חלק מהחולים שסיימו את הטיפול התרופתי, לא יצטרכו להשתמש יותר באותו תכשיר מיקרוביוטי. כן. זה כנראה שינה את הפרופיל של החיידקים על פני העור שלהם, והפסוריאזיס לא חזרה באותם חולים. עכשיו, תראה, זה מחקר ראשון, הוא נתמך גם מהרבה מאוד עדויות של רופאי עור, יש רופאי עור בארץ שמשתמשים בזה. זה לא בסל, אני מניח עדיין, אבל זה ניתן להשגה? כן, הם מוכרים את זה ברשתות, ברשתות הפארם, באינטרנט הם מוכרים את זה. משתמשים בתכשיר, קוראים לו מיביום, מוכרים אותו פעמיים ביום על פני העור, ויש שיפור אצל... על הנגעים הפסוריאטיים? על הנגעים הפסוריאטיים, כן, על הנגעים הפסוריאטיים. ומה שמאוד יפה, דרך אגב, במחקר הפולני הזה, שאותם חולים שלפני המחקר השתמשו בהרבה סטרואידים מקומיים, אחרי המחקר, חלקם בכלל לא צריכים להשתמש באותם סטרואידים מקומיים. אני מאוד מאוד רוצה לראות את המחקר הזה מבוצע באופן מבוקר עם קבוצת בקרה. ועם מסה יותר גדולה, עם מספר נבדקים יותר גדול. כן. עכשיו דרך אגב, החברה עכשיו יוזמת גם מחקר באטופיק דרמטיטיס וגם בגרד של העור. אנחנו מכירים את הנושא הזה היטב. כן, גרד של העור זו בעיה מאוד רצינית. מי יודע, אולי אנחנו לפני פריצת דרך. כמו אתה יודע, יש דברים שטיפול בחיידקים שינה את הרפואה בחלק מהתחומים. נגיד, כשאני למדתי רפואה, היו עושים ניתוחים לכיף קיבה, אתה יודע את זה היטב? כן, ודאי. לוקחים קצת אנטיביוטיקה. היו מדברים על הטיפוס האולקוסניק של מעצבני ומעשן. תודה רבה לפרופסור ארנון כהן.